הלך התם ולמד מלאכת רצען. התם הלך נהיה סנדלר. למד רצענות, וזהו. והחכם, שהיה בר הבנה, לא היה רצונו לעסוק במלאכה פשוטה כזו, וישב בדעתו שילך בעולם ויסתכל מה לעשות. והיה הולך ומשוטט בשוק. החכם עדיין לא הסתדר. למה הוא לא הסתדר? שהיה בר הבנה, ולא רצה לעשות מלאכה פשוטה כמו חברו התם שלמד רצענות. וראה עגלה גדולה עם 4 סוסים, שהיא רצה והולכת. ענה ואמר לסוחרים, מאין אתם? אמרו לו, מוורשה. לכאן אתם נוסעים? לוורשה. שאל אותם, שמה אתם צריכים משרתים? ראו שהוא בר הבנה ומזורז, ולקחו אותו איתם ביחד. ונסע עמם ושימש אותם היטב מאוד, על הדרך. ואז, כשהוא הגיע לברשה, הוא הבין בעצמו, אומר לעצמו ככה, למה אני אלך ובזבז את הזמן עם האנשים האלה? מה לי ולעבודה הזאת? הלא העיקר רק בשביל התכלית, לישא אישה ולהתפרנס. עדיין איני צריך להסתכל על זה. על כן יהיה לי פנאי לאבא בשנים הבאות. כעת טוב לי להיות משוטט בארץ ולהיות במדינות, להשביע עיני בעולם. החכם רצה רק להשביע את העיניים שלו בעולם. זאת אומרת, אתה רואה פה טיפוס כרגע שמרוב החוכמה שלו לא הספיק לו שום דבר. בוא נראה. אז הוא הלך למקום אחר וראה עוד סוחרים ואמר להם, לאיפה אתם הולכים? אמרו לו, לשם מקום. קחו אותי איתכם. לקחו אותו איתם. בין כך ובין כך עברו כמה שנים, ועל ידי זה נעשה עוד חכם יותר, מאחר שהיה במדינות רבות. למה הוא מחשיב חוכמה? הוא מחשיב את החוכמה למה שהוא היה במדינות רבות. אפשר לחשוב איפה הוא היה ומה הוא עשה. בסך הכל הוא הסתכל, פה ראה פסל, שם ראה גינה, שם ראה זה, שם ראה זה. הוא נחשב בעצמו שהוא היה יותר חכם ממה שהוא היה. וישב עצמו. כעת ראוי להביט על התכלית, והתחיל לחשוב עם פילוסופיה שלו מה לעשות. וישר בעיניו ללמוד מלאכת צורף בזהב. הוא אמר, אני אלך ילמד ויהיה צורף בזהב. שהיא מלאכה גדולה ונאה, ויש בה חוכמה, וגם היא מלאכה עשירה. ואז הוא למד את ההבנה הזאת, את החוכמה, את ההבנה של החוכמה הזאת. היות שהיה פילוסוף ובר הבנה, הוא לא צריך ללמוד את המלאכה כמה שנים. רק 3 חודשים למד את המלאכה. וגם בנוסף הוא נהיה יותר חכם, מזה שלימד אותו. אחר כך יישב עצמו. שימו לב, עדיין לא הספיק לו, עדיין לא בא למנוחה ולנחלה, עדיין לא הגיע לתכלית, לא הגיע לשלמות. הוא רק רדף אחרי שלמות, אבל עדיין לא הגיע לשלמות שלו. שימו לב מה קרה לו. אחר כך יישב עצמו. אף על פי שיש בידי מלאכה כזאת, אף על פי כן, אין די לי בזה. היום חשוב זאת, פן בזמן אחר יחשב דבר אחר. לא הספיק לו, הוא דאג לעתיד. אמר, טוב, יש לי משהו ביד. הוא לא בטח בשם. מה הוא אמר? אני חייב להבטיח את עצמי. חייב להבטיח את עצמי בעוד נקודה, בעוד מקצוע. והלך והעמיד עצמו אצל לוטש אבנים טובות, ולמד גם את האומנות הזאת. וגם תוך 3 חודשים הוא למד את המלאכה הזאת. וגם הוא הבין עוד פעם בחוכמה המוטעית שלו, שאומר לעצמו ככה, עכשיו יש לי צורפות, עכשיו אני לוטש אבנים, אולי גם זה לא יעזור לי עוד כמה שנים, אולי היום זה טוב, מה יודע מה יהיה מחר? אני אלמד מקצוע שתמיד הוא טוב. מה זה מקצוע שתמיד הוא טוב לדעתו? הוא אמר, אני אלמד רפואה, וגם את הרפואה הזאת הוא למד ב3 חודשים, עם שפה חדשה, עם רפואה, עם מקצוע, הוא למד את זה ב3 חודשים. אבל מה קרה לבן אדם שהוא צורף, שהוא לוטש יהלומים, ושהוא רופא, ומומחה, ופילוסוף, בכל מיני שפות? מה קורה לו? שימו לב מה קרה לו. אחר כך התחיל העולם להיות בעיניו כלא. כל העולם התחיל לשלול אותו. הוא אומר לעצמו, אני יותר חשוב מכל העולם. למה אתה תשווה אותי? לרופא? אני מעל רופא. לתכשיטן? אני מעל תכשיטן. לצורף? אני מעל צורף. אתה לא יכול להשוות אותו. אדם כזה.
שלושה מקצועות כאלה. איך תשווה אותו למישהו? איך תשווה אותו למשהו, את האדם הזה? אבל ככל שבן אדם שולל את העולם הזה, ומראה לעולם כמה הוא מעל העולם, יהיה לו ייסורים גדולים. אם הוא יראה לעולם שהוא עם העולם, והוא יראה לרצות את עצמו, למצוא את עצמו בצוותא עם העולם, בגובה העיניים העולם, הוא ייהנה מהעולם. אבל בואו נראה מה קרה לחכם הזה שהיה העולם בעיניו כלו. כי מחמת חוכמתו שהיה אומן גדול כזה וחכם ודוקטור כזה, היה כל אחד מבני העולם בעיניו כלו. וישב עצמו לעשות לו תכלית ולישא אישה. אמר, טוב, הגיע הזמן להקים בית, בואו נראה איפה הוא רצה להתחתן. אם אשא אישה כאן, שאני לא במדינת האם שלי, אני לא בבית שלי, מי ידע מה שנעשה ממני? מי ידע שאני נהייתי כזה מוצלח, ואני הגעתי לכזאת גדולה, מלהיות ילד קטן באיזה עיר קטנה, נהייתי צורף ולוטש יהלומים ודוקטור גדול. והלך ונסע לביתו, והיה לו ייסורים גדולים בדרך, כי מחמת חוכמתו לא היה לו עם מי לדבר, ולא היה מוצא אכסניה כרצונו, והיה לו ייסורים הרבה. שימו לב מה רבי נחמן מברסלב אומר. בגלל החוכמה שלו לא היה לו עם מי לדבר. אדרבה, בגלל שיש לך חוכמה אתה יכול להבין כל אחד. לא חכם כזה. החכם הזה בגלל החוכמה שלו לא יכל להסתדר עם אף אחד. הוא רצה שכל אחד יכבד אותו, ולא נותנים לו כבוד כפי הכבוד שהוא צריך לקבל, או לא מתייחסים אליו לפי הגדולה שהוא הגיע אליה. והיה לו הרבה ייסורים בדבר הזה. וגם אכסניה הוא לא היה מוצא כרצונו. כי כל מקום שהיה מגיע אליו היה אומר לעצמו, זה הבית מלון שנותנים לי להתארח בו? זה המקום שנותנים לי לישון בו? מה, הם עושים צחוק ממני? לא מתייחסים אליי? לא מדברים איתי? והחכם הזה נשאר תקוע בדברים האלה. עכשיו רבי נחמן מברסלב עובר לחייו של התם. ממסכת חייו של התם אנחנו נראה שלמות. מסכת חייו של החכם לא מצאנו שלמות. למה לא מצאנו שלמות? קודם כל, הוא אולי היה שמח בחלקו. כל דבר שהביאו לו, הוא ניתח אותו בחוכמתו. הוא ניתח אותו לפי הכבוד שראוי לו לקבל, לפי היחס שראוי לו לקבל, לפי המעמד שהוא הגיע אליו. ולמעשה, העולם לא יכולים לתת לכל בן אדם את הכבוד שהבן אדם רוצה. כל בן אדם יש לו את הבעיות שלו, את החיים שלו, את החבילה שלו. בואו נראה את התם. התם הנ"ל למד מלאכת רצנות. ומחמת שהיה תם, למד הרבה עד שקיבל. התם בכלל לא קלט את העבודה, אפילו את הרצנות הוא לא קלט צ'יק-צ'ק. ולא היה בקיא באומנות בשלמות. גם שלמות באומנות לא הייתה לו. לעומת החכם, חכם למד צורפות, עלה על המלמד שלו. למד ליטוש יהלומים, עלה על המלמד שלו. למד רפואה, עלה על המורים שלו. אז אתה רואה פה חכם, אתה רואה עוצמה כזאת של שלמות, במרכאות, והטעם לעומתו, אפילו בסנדלרות שהוא למד, ברצנות